המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. בחצי השעה הקרובה נדבר על אסון המנוף ביבנה, בו נהרגו ארבעה עובדים. בינתיים כולם מאשימים את כולם, אף אחד לא לוקח אחריות. ננסה להבין מה הפוטנציאל בתוכנית השלום הכלכלית של דונלד טראמפ. הרשות להתחדשות עירונית משיבה מלחמה נגד ראשי הערים שחיסלו, בתחום השיפוט שלהם כמובן, את מיזמי תמ"א 38. נגלה על מה דיברו הישראלים ברשת החברתית בשבוע האחרון, וגם משרד הפנים מודיע שהארנונה שכולנו משלמים תקפוץ בשנה הבאה בשני אחוזים וחצי, כיף גדול. המדד, הנה אנחנו מתחילים. המדד התחלנו, שלום לחבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד. שלום, שלום. שלום לחבר הכנסת גדי יברקן מכחול לבן. שלום, שלום. אנחנו מתחילים עם אסון המנוף ביבני השבוע, ארבעה בני אדם הרוגים. חבר הכנסת עוזי דיין, נדמה שאתה יודע, כולם מצביעים על כולם, כולם מחפשים אשמים, יש כבר תוכניות, הן עדיין לא מיושמות, בינתיים מספר ההרוגים הולך וגדל. האם יכול להיות? שהמפגש הזה, במקום שהוא בסופו של דבר מקום עבודה מסוכן, אתר בנייה הוא מקום עבודה מסוכן, וכוח האדם שמגיע אליו הוא הרבה פעמים לא מהמשובחים, יכול להיות שהמפגש הזה הופך את אתרי הבנייה בישראל לכל כך קטלנים? יכול להיות, אבל אין לזה שום הצדקה. ואחד הדברים הכי מרגיזים, חוץ מזה שאנשים יקרים פשוט מתים, זה שעוסקים בזה המון זמן, כולל כאן בכנסת. אני זוכר שידידי אייל בן ראובן, עסק בזה המון זמן. אני, אני לא יודע לעשות לזה פתרון פלא, אבל יש לי דבר אחד חשוב לומר, וזה מי אחראי על האחריות. כשיש לך נושא כזה ואתה לא יודע להצביע בו על מישהו שהוא אחראי, זאת הבעיה. ולכן, מה שצריך לעשות זה לראות את כל הגורמים, אבל לקבוע מישהו ברמה הממשלתית, ברמה הציבורית וזה, שהוא אחראי על הנושא הזה. עכשיו, הרבה פעמים ראינו, חבר הכנסת יברקן, שאתה יודע, הטענה הייתה, זה לא מגיע כל כך לסדר היום, מפני שמדובר בעובדים סינים, מדובר בפלסטינים, מדובר בערבים, קבוצות שפחות מעניינות התקשורת הישראלית, וגם צריך להגיד בכנות, פחות מעניינות את הציבור הישראלי. יכול להיות שפה הסיפור, שרק כשהדבר הזה יגיע לפתחם של הישראלים, ממש דעת הקהל תשתנה פה. זו אמת כואבת, אבל זו האמת. זה גם, אלה הם הנתונים ואלה העובדות. אתה יודע, בשנת 2017 נהרגו 36 אנשים, אם אני לא טועה, ונפצעו 228 אנשים. זאת אומרת, תיקח כמה משפחות יש מאחורי כל הרוג וכל פצוע. זאת אומרת, חיי אדם פה בצורה, הם מפקירים אותם בצורה מאוד קשה, שאנחנו שומעים לרוב כשמעורבים אזרחים ישראלים. בין ההרוגים. עכשיו, כפי שאמר את זה חבר הכנסת אלוף עוזי דיין, אני מסכים איתו בכל מילה. כנראה שיהיו הרבה נושאים שאנחנו מסכימים עליהם כנראה בכנסת הזאת. אה, אתם רואים? אתם רואים? אתם הורסים לי כבר את התוכנית. אני חשבתי שתריבו. עכשיו, באמת, כל העניין הזה של לקיחת אחריות, זה לא רק בענף העבודה, בענף באתר הבנייה, בכלל, בנוף הישראלי, לא קיים. אין מישהו בעל תפקיד שלקח אחריות על כלום. אז אני אקשה, על... מה אה, מקומה של הכנסת? ועדות הכנסת, היכולת של המחוקק. האם צריך פה אה, לבצע איזושהי התערבות, גם עם רגולציה ממשלתית, גם עם חקיקה הרבה יותר מסיבית, או שצריך להגיד ביושר שכשהפרטאץ' והברדק הישראלי... פוגשים אתר בנייה מסוכן עם ציוד מכני כבד ועבודה בגובה, האסון כבר כתוב על הקיר. אני חושב שהכנסת כן צריכה להתערב בנושא הזה. אני אתן לך גם דוגמה אחת ממה שקרה אתמול, מההרוג שהוא עולה חדש, שנתיים בישראל. אין לו אפילו משפחה, והמשפחה שלו נמצאים באוקראינה. ואין אפילו מישהו שיש לי עליו מניין, ולכן את הסביבה קראו לכולם בהמונים לבוא ללוויה. עכשיו כך, אם החוק היה, המחוקק היה קובע שבעל החברה, הקבלן, היה גם אחראי לשאת בכל הוצאות הטיפול המשפחתיות, במידה ומישהו נפגע בעניין הזה... אבל מדינת ישראל זה הביטוח הלאומי. אנחנו מדינה מסודרת. אנחנו רוצים, שואפים להיות שם, אנחנו ההפך משם בנושא הזה. אני חושב שבאמת... אה, סוג האוכלוסייה שעובדים שם, שהם באמת עובדי כפיים, אנשים שבאו לפרנס ילדים, את המשפחות שלהם, וחוזרים אולי בארון קבורה, ולא הביתה. חבר הכנסת עוזי דיין, אני רוצה, לא למרות לא, השנים הארוכות. לא, לא רובם הם אחרים, לא רובם הם דווקא תושבי חוץ, יש הרבה מאוד שהם אה, ישראלים. אזרחי ישראל ערבים. נכון, אבל בסוף דעת הקהל, מה שאתה אומר, הציבור, זה לא נקרא כתובת להיות אחראי על האחריות. אני ואם הכנסת לנצל... עוסקת בזה, היא צריכה לדאוג או למנות או, או להגיד על מי האחריות. זה לא יכול להיות הקבלן דרך אגב. אני רוצה לנצל, לנצל את רגע את הניסיון הצבאי שלך. עברו שני עשורים מאז שהשתחררת מהצבא, אבל היית הרבה מאוד שנים בצבא, והצבא התמודד עם תאונות, עם תאונות אימונים ועם תאונות דרכים. נכון, זאת מערכת היררכית, ואולי חלק מהדברים שיכולה לעשות, אי אפשר לעשות במערכת אזרחית. אבל האם אני אגיד לך איך הצבא אווירה... הת בשתי דרכים, שני, שני כיוונים. אחד, זה בצבא, על כל דבר, יש בסוף אחרי אחד. לא, אקווה, לא אני ואתה, לא האי וההוא, שום דבר אחד. יש כתובת. כתובת. ודבר שני, על ידי זה שאתה הופך נושא, גם אם הוא לא עיקר המאמץ, למשימה בפני עצמה. ניתן דוגמה, נסיעה. מפקד אוגדה, אלוף פיקוד, היה ברור שמישהו נוסע ממקום למקום, זאת משימה בפני עצמה. לא אני נוסע לשם בשביל לעשות את זה ואת זה. הנסיעה היא משימה. ואז אתה דואג מי זה הנהג, ואתה מתדרך, ואתה רואה אם זה מישהו מתאים, ואם הוא יתחלף, אתה דואג שיתדרכו אותו, אפרופו מנופים וכולי. בקיצור, אחד, אחראי על האחריות, שניים, כל דבר כזה נהיה כאין משימה גם בחיים האזרחיים. נדמה לי שהשורה לא, לא, לא זה רק לא זה, אני... אחריות אישית. נכון, לא רק זה, אני לא אלוף בצה"ל, רק סרן, אבל יש משהו יפה גם בצה"ל. אירוע כמעט ונפגע. לא חייבים לחקור רק כשזה נפגע. אירוע כמעט ונפגע. עכשיו, באתרי הבנייה... יהיו פה אירועי כמעט ונפגע, אף אחד לא יבנה פה בית. אז בואו ניקח את זה בצורה... זאת ח... מציאות ב... יומיומית. לכן הדבר הזה חייב, חייב להשתנות. תחקר את זה יומיומית, זה צריך מה שגדי אומר. צריך ליצור נורמות, כי בסוף לא החוק... לא רק חוק יכול לפתור את כל העניין הזה, זאת אחריות אישית, נורמות חברתיות, אחריות לחיי אדם, לחיי כן. העובדים שלך. אני חושב שצריך לעשות פה שינוי פסיכולוגי, חינוכי, עמוק במשק העבודה בישראל. חברים, אנחנו לנושא הבא. תוכנית המאה של דונלד טראמפ יוצאת לדרך, אבל היא מתחילה לא בתוכנית מדינית, דווקא בשלום כלכלי. סדנה כלכלית בבחריין. עוזי דיין, שמע, היינו כחולמים, לא מבקשים בינתיים שום דבר ושום ויתורים ושום ויתורים מדיניים. מדברים על שלום כלכלי, וזה דבר שהימין הישראלי מדבר עליו הרבה הרבה מאוד שנים. כן, אבל כאן זה תוכנית אמריקאית, ועוד לא קולה עוד ברורה, אני רק אומר כך. קודם כל, מה לעשות? הפלסטינים כמובן לא מגיעים. זאת אומרת, עוד פעם, מסר... בקיצור, אין פרטנר גם בתחום הזה. דבר שני, הנושא, יש פה פתיחה מעניינת. יכול להיות שקצת שכחו עניינת. אותם, את הפלסטינים, בתוך הסדנה הכלכלית של כל המזרח התיכון. יכול להיות שההזמנה... אני לא חושב, אבל, אבל זה לא רק נושא פלסטיני, בדיוק. אתה יודע מי המדינה היום, לדעתי, שמבחינה כלכלית היא בסכנה הכי גדולה? ירדן. ירדן, בלי להיכנס לפרטים, כי אנחנו בתוכנית מהירה כזאת, יש לה בקרב הצעירים 42% אחוז אבטלה, כל האוכלוסייה באמן, בעיית המים על הקרשים, שאלת המאזן שלהם, מאזן על התשלומים, ניסו לעשות זה, איזושהי מק... רפואה למכה, הפרלמנט התמרד בעצם נגד המלך בעניין הזה. נא לשים לב לירדן. אבל הדבר החשוב ביותר, נושאים כלכליים, או שהם מטפלים בהם בסוף. מה, האמריקאים עשו משהו מעניין, זה מין כלכלה תחילה כזה. או שהם מטפלים בהם בסוף. נגיד, אם יש הסכם בין הישראלים לפלסטינים, לדוגמה, אז עושים, אה, אה, בסוף צריך לזה עזרה כלכלית. או להתחיל שם, את זה בצד... או שאומרים בקלישאות לא. uh, כמעט אנטישמיות, לא. שהערבים והיהודים, אם יש דבר אחד שהם יסכימו עליו, זה ששניהם אוהבים כסף. לא, <laughs> לא. הם לא יסכימו, אבל לא יסכימו על הנושא. אתה לא צריך לקנות במערכות הפלסטינים בזה. בסופו של דבר, את תחתונה למצב הזה, אנחנו ניסע לשם, אם הפלסטינים לא יבואו לשם, אנחנו ננסה המרוויחים הגדולים. גם מדינות ערב יבינו שהנושא הפלסטינים... שאנחנו לא בראש מעיינם, ודווקא הקשרים הכלכליים הישראלים-ערביים יתחזקו, והפלסטינים לא יהיו שם. לדבר, כאן. השאלה המתבקשת היא, אתה יודע, כשאנחנו רואים שנתיים, קצת יותר, של דונלד טראמפ, שבהן נתניהו מקבל כמעט כל מה שהוא רוצה, זה לא רק ההכרה בירושלים והעברת השגרירות והריבונות ברמת הגולן. עכשיו דונלד טראמפ גם אומר, בעסקת המאה שלו, מתחילים בשלום כלכלי, שזה כמעט מהדהד מסרים של הימין הישראלי במשך זמן רב. יכול להיות, יכול להיות ש... צריך גם להודות, במיוחד עם המנהיגות הפלסטינית הנוכחית, שאם יש דבר שאפשר להסכים עליו פה, זה דווקא מהלכים כלכליים משמעותיים, שנועדו בעיקר לקדם יוזמות, להקל גם על החיים של הפלסטינים, אם זה ביהודה ושומרון, אם זה גם ברצועה. אני חושב בכלל כל הגישה הזו בנושא הכלכלי מבורכת, אני תומך בה, אבל זה רק הגזר לנתניהו ולנו, לעם ישראל, לממשלת ישראל. בינתיים נתניהו מטראמפ מקבל רק זרים. זה רק מה שאנחנו, מה שהם רוצים שאנחנו נדע, זה העטיפה, זה העטיפה של החבילה הזו. ולטעמי, אני חושב שאם באמת משקמים את הכלכלה הפלסטינאית, ובזה שיוצרים מקומות עבודה לאנשים, ובזה יוצרים אופק כלכלי, בסוף כולם רוצים לעבוד ולחזור הביתה. יש כאלה מיעוט, אם כי שלוקחים את הקיצוניות הזו לעניין של... הלאומנות ולמלחמה, ותראה את ההבדל בין הרשות הפלסטינאית בין הרשות הפלסטינית לבין החמאס, שכל מה שמבקשים בנושא הזה זה סיוע כלכלי, ואם אנחנו יכולים לתת להם איזה גם אופק כלכלי מתוך מדינת ישראל, מגיע כחבילת שלום, זה אחד. אבל בין לבין אי אפשר להעביר לשם עכשיו כל מיני מערכות ביטחוניות שבסיבובה של מיגוניות כאלה ואחרות רחבים לרשות הפלסטינאית ובסופו של דבר כמו הסכם אוסלו, כמו שכולם מדברים עליו, חוזר נגדנו. זה רק הגזר ש... אני יודע שאתה בכחול לבן, אבל אתה יודע, אתה קשה מאוד להתנגד למה שממשלת נתניהו, ממשלת נתניהו הבאה כמובן, מקבלת פה מהממשל האמריקאי. מקבלת בעצם מפת דרכים מחודשת, שאומרת כלכלה תחילה, דבר שיכול גם לקחת הרבה מאוד זמן. הפלסטינים בינתיים לא מופיעים, מוכיחים שוב שאין פרטנר, ויש פה קושי אמיתי, במקרה הזה לאופוזיציה, במקרה הזה לכחול לבן, להתנגד למשהו מהדברים האלו. אני חושב שיש להפריד בין הדברים שתורמים למדינת ישראל, לעם ישראל, לא משנה מי עומד בראשות הממשלה, אם זה ראש הממשלה נתניהו, הוא יכול להיות באותה מידה גם בני גנץ, מה שטוב למדינת ישראל, אנחנו צריכים לתמוך בו. אבל יחד עם זאת, יש פה המון דברים שהם בתוכם סימני שאלה שאף אחד מאיתנו לא יודע. זו לא תוכנית טראמפ, זו תוכנית טראמפ ביבי. התוכנית הזאת נכתבה יחד עם ראש הממשלה, וכרגע ראש הממשלה משווק לנו את זה באמצעות טראמפ. רק את הדברים הטובים שלכאורה האזרח הישראלי יכול לחיות איתם. ותאמין לי, כשהגזרים, כשה, כשהמקל ייחשף, הראשונים לעשות לו את ה... את ה, את ה ל, לתקוע מקל בגלגלים, זה כל החברים שלו בק, בקואליציה, ובטח ובטח בתוך הליכוד. טוב, לפחות uh, נראה לי שכל עוד הדברים האלה יסובו סביב סוגיות uh, מים והייטק וכלכלה, אף אחד uh, לא יצטרך לפרק שום דבר. אנחנו לנושא הבא. כולנו משלמים ארנונה, והארנונה לכולנו תהיה יקרה יותר ב-2020, 2.5%. גדי יברקן, יש פה משהו שהוא מאוד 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 מרגיז, מפני שכשראשי הרשויות רוצים להוריד ארנונה כדי למשוך מפעל זה או אחר, אסור להם, אתה, אסור לעשות את הדבר הזה. אתה מדבר לא על ארנונה זה? שמקבלים מהמגורים שהרשות מקבלת, אתה מדבר על ארנונה אה, של תעשייה. לא, לא, הארנונה הכללית מתייקרת. הארנונה הכללית מתייקרת שני אחוזים וחצי, נכון. וזה איזשהו עיקור אוטומטי שמשרד הפנים מעניק לרשויות, מחייב בעצם את הרשויות. כולנו נשלם הרבה הרבה יותר, וזה באמת, זה בכיס של כולנו. תראה, אני חושב שזה משהו שהוא... אם יש משהו קלאסי שהאזרח מרגיש שזה יממש בבית, זה במים שלו, זה בארנונה, כי זה בעצם הכסף הראשון שיורד לו ממש מהבית. עכשיו, יש פה התנהלות לא חכמה, גם לא... גם כלכלית וגם אזרחית. עכשיו, ברגע שאתה מעמיס את כל הארנונה הזו, ו... אתה יודע, על זוגות צעירים, אנשים שאין להם איך להתפרנס, כל כולם. הרו, כולם. כולם. כולם, אף שזה לא קשור. קשישים, לא מוסדות, כולם. זה, זה פשוט, אני לא רוצה, תשמע, אני לא רוצה להשתמש בביטויים שלא היה חשבו שזה איזשהו פופוליזם. אבל עדיין, אה, עיריות מוציאות 300-400 אלף שקל לשלם לזמר לחגגות עם עצמאות, ומיד אחר כך, כדי לכסות את כל הכסף הזה, הם עכשיו הולכים לחגגות, זה לא רק בעיר מסוימת, עכשיו כרגע זה בכל מדינת ישראל. אז הנה חלק מהרסור, לא מאותה קופה. זה לא משנה, זה לא שהם עירים את אייל גולן ומעלים את הארנונה. אבל הם צריכים לכסות את זה עכשיו, עיריית לוד הוציאה עכשיו 300-400 אלף שקל. 300 אלף שקל. עומר אדם. אדם. אבל היא לא מכסה, כן, אבל היא לא מכסה את זה. השאלה שאני מבקש להביא... אם תעשה משאל בין התושבים, לא בטוח מה אני אעדיף. אני כן רוצה להביא לשולחן העגול הזה, בעיניי לפחות, את האבסורד, שעיריות שאומרות, אנחנו לא רוצות להעלות ארנונה. אנחנו לא רוצות. אנחנו אפילו רוצות להוריד ארנונה למפעלים, כי המצב קשה ויש קשיי תעסוקה, ואנחנו רוצים למשוך ככה מפעלים, משרד הפנים לא מאשר להם את זה. א', צריך מאוד לשים לב לשלטון המקומי, בסופו של דבר הוא זה שנוגע באזרחים, קובל. לגבי העיריות אומרות מה הן רוצות, לא צריך לזכור שיש רשויות מאוד מאוד שונות, אני הייתי יושב ראש הפיס שבע, שאני מכיר את כל הרשויות. א', הן מאוד מאוד שונות, ודבר שני, שהיא אומרת, אני לא רוצה לקחת ארנונה, רק כאלה שעושים הנחות וכולי בארנונה, בסופו של דבר רוב הרשויות דווקא רוצות שתהיה להן אפשרות כן לקחת יותר ארנונה. הסוגיה שאתה מעלה, היא האם היא צריכה להיות דיפרנציאלית <אח> או <אחידה>, אחידה. ואני, מקובל עליי שהארנונה היא צריכה דיפרנציאליות, צריך <אחידה> לשחרר <אחידה> פחות אנשים. כאלה שלא משלמים ארנונה. ועם יותר מ-250 רשויות בישראל? למה אנחנו מתייחסים לרשות אחת שהיא נמצאת בקשיים ויש לה אופי מאוד מסוים כמו בדיוק לרשות אחרת, לעיר גדולה בישראל? יכול להיות שאנחנו צריכים להעניק לשלטון המקומי, <עושים>, אנחנו ניגע בזה <עושים> גם בעוד אייטם אחד. עושים מענקי איזון, ויש... זה תמונה הרבה יותר מורכבת בסופו של דבר. אם נדבר רק בכותרות... אז אה, הכתובת צריכה להיות של המדינה, השלטון המקומי, וכל הסדר שמגיעים בו עם השלטון המקומי, לעשות אותו. בקיצור, לתת עדיפות בהובלה בדבר הזה, שלטון המקומי, כי הוא בסופו של דבר, האזרח, לא אכפת לו שיש שר בריאות, ושר זה, ושר חינוך, בסוף כל הדברים הוא הולך לראש הרשות שלו. בסוף, <אח> בסוף הרשויות יש להם מאוד מאוד כוח חזק, בניגוד אפילו לשרי ממשלה, של... למשרדי ממשלה, שהם יכולים להוביל איזשהו תהליכים. ראש לא עיר. הוא בעצם, הוא השר בסביבה שלו, ויש לו את הכוח. אנחנו ניגע בזה בהמשך התוכנית, אבל אני יודע, ראשי הרשויות תמיד אומרים שיש להם מקסימום אחריות ומינימום סמכויות. הם אומרים, אתמול לנו יותר, ואין הגבלה לקדנציות. יש להם סמכויות, יש להם סמכויות. השאלה היא כמובן, בתקופה כלכלית מורכבת, ואנחנו יודעים ש-2020 תהיה שנה כלכלית מורכבת, גם מבחינת אולי נטל מס, גם מבחינת גירעון מדינה שהולך וגדל, שאנחנו נמצאים בתוך 2019. תקציב בשנתי הקרוב עכשיו. אנחנו רואים את הדבר הזה, וברור לחלוטין שבמיוחד בארנונה, שזה אה, בסופו של דבר מס רוחבי, כולם משלמים את זה, לא משנה איך, ישלמו את זה אלו בצורה כזו או אלו בצורה אחרת. לא כולם משלמים את זה, ולא כל הרשויות גובות את זה באותה אפקטיביות. אה, רוצה לרמוז לרשויות מסוימות, חבר בארנונה. הכנסת דיין? מה? אתה רוצה לרמוז לחבר... לרשויות מסוימות במגזרים מסוימים. לא, אני רוצה לומר שאכן מי שמצליח למצות את הגבייה של הארנונה טוב לו, לא. ועוד יותר טוב לראשי רשויות שיש להם שטחים, אזורים תעשייתיים, שהם יכולים גם להזכיר אותם וגם עליהם הם מקבלים ארנונה עוד יותר גבוהה, מה שעושה להם פחות פיתוי לבנות דיור. זאת הבעיה. ראשי רשויות עדיף להשקיע ב... תיעוש מאשר להשקיע. אתה, אתה מקדים את הליין-אפ, אנחנו נגיע לזה בהמשך התוכנית. ו <laughs> ו ולכן בעיניי צריך לעשות גבייה דיפרנציאלית, גם בעיר מסוימת לפי שכונות. יש שכונות שמחזיקות להן חברות, חברות החזקה של ניקיון. לפי, לפי שכונות, שכונות, אבל לא לפי שכנות. <laughs> לא, לא, בוודאי, כן, <laughs> לפי <laughs> שכונות. <laughs> אתה אומר, יש... ערים מסוימות, שלהם חברות החזקה, בנוסף לארנונה, הן יכולות לעמוד בזה, שיש אזרחים שיכולים לעמוד בזה. ויש אזרחים באותה מידה שהם חיים בדירת עמידר, וזוגות צעירים שהם בשכירות, קשישים שהם נמצאים שם, למה שהם ישלמו באותה מידה? אתה רוצה נושא לתוכנית אחרת? למה כולם מקבלים את אותו ביטוח לאומי? למה כולם משלמים את אותו מע"מ? למה אני ומישהו שהוא הרבה יותר נזכר כבר את אותו ביטוח לאומי, אפילו ביררתי אם יש אפשרות לא לקבל את זה, ואמרו לי לא, אי אפשר. אתה רוצה, תתרום. כן, מדיניות המיסוי של מדינת ישראל היא מופלאה. היא גם אכזרית כשלוקחים לנו כל כך הרבה, והיא גם אכזרית כשאנחנו מקבלים חזרה כל כך מעט. אני רוצה לשאול, חבר הכנסת יברקן, אולי יש פה נקודה נוספת, מפני ש... כשיש את האוטומציה הזו, כשמשרד הפנים אומר, רגע, זה בכלל, זה איזשהו מנגנון, זה צמוד למדד. טייס אוטומטי. טייס אוטומטי. העובדה הזו שלא מתייחסים פה למציאות הכלכלית בישראל באותה שנה, שאפילו שר פנים שכן אמר, אפרופו נושא קודם, אתם לא תוציאו ככה כסף ביום העצמאות, אתם תוציאו עד 70 אלף שקל, הוא לא מסוגל להיכנס באמצעות הסמכות שלו ולהגיד, אתם יודעים מה, אל מול המצב הכלכלי אני מסוגל גם לדחות את זה בשנה. כן, כי קודם כל עניין של המשילות של שרים שמקבל... היא משתנה, היא כל הזמן משתנה, אין פה איזושהי עקביות. עכשיו... Uh, בעניין הזה, אני חושב שהעניין ברגע ש... פרסונלי של אדם, של ראש העיר, של השר שעומד בראש העניין הזה, אם הוא בולדוזר, יכול לעשות את זה, הכלים מאפשרים. הבעיה שאנשים כל הזמן, בשיטה הפוליטית היום, עסוקים, אתה יודע, אתה כבר יודע, לבחירות הבאות. ואם אין פה תוכנית עבודה סדורה, מסודרת... אתה באמת אומר, סוגר... לך אין פריימריז, עוזי <laughs> דיין כבר התחיל את הפריימריז לפני חודש <laughs> בבחירות. אז, אז, ודרך אגב, זו בעיה של שיטת ממשל, בכלל. אפילו זה לא קשור לשמאל וימין, קואליציה או לא קואליציה. זה עניין שאיך בשיטת הממשל הנוכחית, שאפילו שרים שנכנסים לתפקיד לא מסוגלים, גם אם הם רוצים, לעשות מהפחות. מה זאת הייתה דוגמה לא טובה, כי אני למשל חושב שזאת שגיאה לקבוע או להגיד כמה יוכלו לקבל אומנים. זה צריך להיות משק פתוח. אני אומר לך, אני הייתי יושב ראש הפעיל, נתתי מלא הופעות ליישובים. אני הגבלתי את הסכום. אז, <אז, <אז הנה, רעיון טוב שמפעל הפיס <אז> ייקח את כל העיריות שאין להם את הכסף, <אז ומפעל הפיס יממן את זה לכספי ציבור, רעיון מעולה. ראש העיר רוצה, זה מה שהתושבים שלו רוצים, זה מה שהשוק אומר, וב' גם אם ינסו לכפות את זה, מעשית, כל כך קל... כן, אפשר לקמבן את כל הדברים האלו. אנחנו לנושא הבא. מנסים בכל שבוע להישאר עם היד על הדופק. מי שעוזרים לנו בזה הם החברים בחברת ויגו שמנטרת את השיח החברתי, גם הכלכלי, ברשת, ואת זה אנחנו מבקשים מהם. בכל שבוע אנחנו רוצים לדעת על מה הישראלים דיברו ברשתות החברתיות, בעיקר בפייסבוק, בשבוע האחרון. במקום השלישי, סוגיה בוערת בקמעונאות הישראלית, חברת קסטרו שפותחת חנות באמזון. אמזון נכנסת לישראל, הודיעה על זה לפני כשבועיים, ואנחנו רואים כבר החנויות הגדולות הישראליות מתאימות את עצמן למפלצת האמריקנית שנוחתת פה. חבר הכנסת יברקן, כן, יש בזה משהו טוב, מפני שבמקום לצווח ולהגיד לממשלה, תצילו אותנו, תצילו אותנו מכסה מגן, כמו שאנחנו מכירים במקומות אחרים, הם אומרים, לא, נפתח חנויות, נתחיל להתחרות. לא, אני לא חושב שזה משהו טוב, אני חושב שיכול להיות שאמזון וכל החברות הדיגיטליות האלה, הן פותחות את, הן נכנסות אותנו לעידן החדש, אבל מדינת ישראל לא ערוכה לעידן הבא. זאת אומרת, העידן הבא של הטכנולוגיה... אנחנו רוצים ש... לדמיין שאנחנו ו... מובילים אני, את העידן הבא בסטארט-אפ לא ניישן. לא נכנסנו לשם, יכול להיות שכן אנחנו משווקים מוצרים וכל מיני סטארט-אפים, אבל אנחנו לא נכנסנו לעידן הבא מבחינת תעסוקה לאזרחים שלה. עכשיו, אני חושב שכל העניין הזה משאיר... אנשים ללא עבודה, ללא מפרנסה, ואין לנו גם תחליף לאן לעשות את זה. אני חושב שזה משהו שמצריך מחשבה עמוקה, הרבה יותר אסטרטגית, כלכלית. כי זה, בסופו של דבר אתה תראה עכשיו כמה אנשים עכשיו לא ימצאו את העבודה, כמו שעכשיו הרבה בנקים סגרו את הסניף שלהם, אין, אין שם קופות. עכשיו, mm -hmm. לך תדע, כל אלה שלומדים עכשיו את כל ה... אני חושב שהם עושים את זה כי הם רוצים להתייעל, והם רוצים, להתייעל. רוצים פחות טלרים, זה עולה הרבה כסף, לשים מכונות <אף> זה מה, פשוט יותר זול. יש לנו יותר, יותר מדי בנקים בישראל, מבנים, אני לא, לא הולך כמעט לבנק, זה איזה פעם בשנה, רק שמכריחים אותי לבוא לחתום על משהו, וזה מעט מאוד דברים. והכול uh, מסתדר uh, דרך uh, אפליקציה. נכון, אבל כמה אנשים כבר איבדו את הפרנסה שלהם ללא שהמערכת והמדינה אבל... נותנת גיבוי או זה... הצעה חלופית. גדי, אבל... אבל זה כמו שהתלוננו פעם, שאני זוכר היה קריקטורה שאיזה פקיד בבנק אומר, מציג קלקולטר, לא את האייפון, ואומר, המחשבון הזה, הוא החליף אותי בעבודה, פ... בגללו פיטרו אותי. אבל זה... לא תעשה סתם תייצר עבודה, אין מה לעשות. אני לא אומר שלא צריך להכניס את זה, אני רק אומר שצריך להיערך. אתה אומר אנחנו לא מוכנים לעתיד, אף פעם לא מוכנים. זה נכון, אתה צודק, אבל אף פעם לא נערכים לדבר, אלא אם הוא כבר ככה נושף בעורפכה, כי בסוף ועדי העובדים וכולי לא יגידו, טוב, טוב, בוא נערך לעתיד, נפטר חצי מהעובדים. עוד מעט גם לא יהיו ועדי עובדים, הסמארטפונים יתעגשו היינו כחולמים, על זה אני מוכן לחתום כבר עכשיו, ובקסטרו אין ועד עובדים, גם זה דבר וב� במקום השני, הישראלים דיברו הרבה על קריסת המנוף בעיר יבנה, דיברנו על זה בתחילת התוכנית. אני רוצה לדבר על המקום הראשון, הסתיים סוף סוף. האירוויזיון, וואו, זה היה חתיכת <laughs> פסטיבל. רק נזכיר, גם בהכנות לאירוויזיון נהרג פועל בתאונת בנייה. <אח> החביאו את זה יפה יפה, כדי שזה לא יהרוס שם את החגיגות, אבל אנחנו זוכרים את הדבר הזה. עוזי דיין, אחד הדברים שהישראלים דיברו עליו בפייסבוק, זה הם הרגישו שהממשלה, ראש הממשלה, לא מפרגנים מספיק לאירוע הזה, אולי בגלל הקרב של הליכוד נגד התאגיד. יכול להיות. לא. מה זה הקרב של ה... אתה מדבר על הכסף עכשיו? מה תמיד. תשמע, <coughs> אנחנו... יש משל... עוד משהו לדבר <coughs> עליו בתוכנית <coughs> הקלטנט? <הדרך. laughs> <laughs> אנחנו משלמים את כל התאגיד, אז אנחנו צריכים עכשיו גם לשלם את ההוצאות של התאגיד. מבחינה זאת, לדעתי, הממשלה צדקה. דבר שני, בסך הכל היה אירוע, איך אוהבים לומר? מכובד. לא כולם השתתפו בו. בוא נאמר במירון, היום בלילה, יהיו פי עשר אנשים באירוויזיון. אבל זה דבר בינלאומי, אירחנו אותו בכבוד, היו דברים שלא ככה היינו מרוצים, הדגל זה, מדון הזיפה, <laughs> בסך <laughs> הכל, איך הילדים היו אומרים פעם, היה טוב וטוב שהיה. <laughs> כן, <laughs> יצאנו, <laughs> יצאנו <laughs> עם <laughs> ידנו <laughs> העליונה. אתה יודע, <laughs> הרי בסופו של דבר התאגיד הוא ראש הממשלה הקים אותו. הוא לא הספיק להקים אותו, <laughs> גם הוא צריך <laughs> לסגור אותו. עכשיו חמחנו מתחת לאף, כן. איך זה יכול להיות? אנחנו <laughs> לנושא האחרון שלנו. חוזרים לזירה המוניציפלית, ראשי הערים, גם של רמת גן, גם של רמת השרון, אמרו עד כאן, ברקס, סגרו את תוכניות תמ"א 38 להתחדשות עירונית. עכשיו, הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, שבראשה עומד חיים אביטן, פעם ראש עיריית חדרה, היום האיש האחראי על כל הדברים האלה, הם משיבים מלחמה, והם אומרים, חבר הכנסת עוזי דיין, אומר, חיים אביטן, אומר, אני אשנה את החוק. אני אשנה את החוק ככה שראש עירייה, שזה מקרוב בא ורק נבחר לפני חצי שנה, הוא לא יוכל להגיד פוס, כל התוכניות מלפני חצי שנה מבוטלות, כמו ברמת גן. נזכיר, 200 תוכניות בצנרת של ועדות התכנון, הוא סוגר הכל כרמל שמה, הוא אומר, אני רוצה רציפות שלטונית ואני רוצה ודאות תכנונית. קודם כל, רציפות שלטונית וודאות הוא צודק. עד כאן אני לגמרי. עכשיו, איפה אני ככה דעות חלוקות? מצד אחד תמ"א 38 מאוד מאוד חשובה. לא רק בשביל שהיא עוד שתיים וחצי קומות וכולי, אלא בשביל שהבניינים יהיו מוכנים יותר טוב לרעידות אדמה וכולי. כן, שכחנו את זה כבר, שהמקור זה דבר, של זה זה ממ"דים נכון. וחיזוק נגד רעידות אדמה, ולא עכשיו, לעשות בוננזות של נדל"ן. אני, יש לי דירה בבית שעושים בו את תמ"א 38, וזה דבר טוב לכל הצדדים. אבל... ראשי הרשויות מתנגדים, בין השאר, בגלל שלא תמיד הפיתוח הסביבתי תואם את זה. הכי פשוט, חנייה. למשל, אנחנו התעקשנו, הבניין שלנו, שתהיה חנייה תת-קרקעית לכולם, וזה לא יהיה המניעה. אבל לא כולם יכולים לעמוד בזה, ולכן יש פה סוגיה שיש בה בעד ונגד. אני חושב שצריך להמשיך את אמה 38, אני חושב שצריך רציפות תכנונית. אני חושב שבלית ברירה... המדינה תצטרך להכניס יד לאזר. לכיס, יד לכיס ו, ולאפשר לרשויות שלא יבנו עוד ועוד תעשייה ופחות ופחות דיור. חבר הכנסת יברקן, כשאנחנו שומעים את ראשי הערים על מה הם מדברים, אומרים, תראו, אה, התחילו פה, כל אחד נהיה לי יזם נדל"ן. אה, היא מורה, היא גם יזמית נדל"ן, הוא אה, מהנדס, הוא גם יזם נדל"ן, כולם רוצים בוננזות של עוד קומות ועוד מרפסות. הם אומרים, בסוף, שכחנו שזה לענייני רעידות אדמה וממ"דים, אנחנו צריכים לתת עוד כיתות. עוד כבישים, עוד תשתיות, עוד הרבה מאוד דברים שמצד אחד אין לראשי העיר את היכולת לתת אותם, ומצד שני פשוט מפוצצים את הערים. אנחנו רואים את זה אפילו בפקקי התנועה בבוקר. אתה יודע מה האבסורד בסיפור הזה? אנשים שחיים בווילות ובפנטהאוזים מקבלים החלטות על אנשים שאין להם אפילו ממ"ד כדי להתגונן. לת... לת... זה, זה הזוי. אני ב... בעיריות האחרונות במ... במיני מלחמה, לפני... לא רחוק, לפני שבוע כולה. Mm -hmm. הסתובבתי בקריית גת, באשקלון, נכנסתי לבתים. זה ש... מה שיפה בישראל, זה תמיד לאחרונה כל סבב. הכל לאחרונה. לא צריכים להסתכל הרבה אחורה. לא, לא. ממש לאחרונה. ממש לאחרונה. תשמע, באשקלון קריית יש... גת, שגדי אומר, יש שכונות שלמות שאין להן ממ"ד. זה, זה בדיוק מה שאני בא להגיד. <אח> אני בכלל חושב... שתמ"א 38 ופינוי-בינוי, צריכים להיכנס לנושא הזה ביטחוני, צורך ביטחוני במדרגה ראשונה. אתה אומר קודם כל לא להסתכל דרך הבוננזת נדל"ן והמרפסל, הכל מתחיל בממ"ד. עזוב יש ממ"ד? אין ממ"ד. שים בצד שים בצד את הנדל"ן. יש מדובר פה בחיי אדם. אם אין כיפת ברזל, כל אשקלון וקריית גת, איפה שזה לא יפול הרוגים. עכשיו, מה היה קורה אם היו הרוגים בנפילות האלה? מלחמה. אז מה, כרמל שאמה, ראש עיריית... תקשיב, אני... קרי... ראש עיריית רומת גן לא יודע? כרמל שאמה, אני מאוד מעריך <אז> אותו, <אז> שיהיה לו בהצלחה. <אז> הוא מדבר על תמ"א 38. <אז> אני מדבר <אז> על הכל. <המעניין> אני, אני יודע, <אז> אני מדבר באופן הזה, הכנסתי <אז> את זה בכוונה, אבל תמ"א 38, גם פינוי-בינוי, אני מתייחס לזה גם בנושא הזה. בעיניי זה צורך ביטחוני, קודם כל, עזוב במרכז הארץ וכאלה, לפחות באלה שנמצאים תחת אש. עכשיו, אם אנחנו מכניסים את הנושא הזה כנושא ביטחוני, הדבר הזה, יכול להתקדם. לא כלכלי מובהק, מובהק אבל, ינסו לעצור תוכניות כאלה. חבר הכנסת גדי יוברקמן. כבר, כבר לא דיברנו על לבנ... בתי ספר שלא שלא בנויים, טוב, בעצם בפריטה מ-38. טוב, את זה לפחות אני מקווה שכרמל שאמה וגם <אח> ראש עיריית רמת השרון ירשו. חבר הכנסת גדי יברקן, כחול לבן, חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. עד תודה. כאן המדד, תודה לטלבוסי דן על התרגום לשפת הסימנים. אל תשכחו לעקוב אחרינו, ערוץ כנסת, גם בדיגיטל, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, טוויטר וטלגרם. אנחנו בכל פלטפורמה, עוד כנסת, עוד כלכלה, גם בשבוע הבא נפ